אני רק רוצה להוסיף שהוצאתי עוד ספר לאור לפני כשנתיים בהוצאת כרמל על ועד ההצלה החרדי מ-1945 עד 1955 בין מרוקו, אירופה וארצות הברית, שלמעשה אני חושף שזו הייתה אג'נדה נפרדת מהאג'נדה הציונית של בן גוריון, פוסט שואה, ובין האג'נדה של הג'וינט שרצה לשקם את עולם התורה שחרב, לחרדים הייתה אג'נדה אחרת. לא אעסוק בזה עכשיו, כי אם אני אתחיל עם זה, אני לא אוכל להרצות את ההרצאה שלי. אבל זה משלים את התמונה. ההרצאה לא תעסוק כלל בפן ההלכתי של ההשפעה הליטאית. אינני איש הלכה, ואני לא עוסק בזה. אני עוסק בהיסטוריה, אני עוסק בסוציולוגיה, קצת באנתרופולוגיה. וההרצאה עוסקת בסיפור ההיסטורי הרחב, שבו משפיעים כוחות חיצוניים על עיצוב דמותם של הרבנים הספרדים, כפי שהיא מצטיירת כיום בישראל, אבל לא רק בישראל, כיוון שהתהליכים שאני אתאר אותם קדמו בהרבה להקמת המדינה, הם השפיעו על דמותם של הרבנים בטרם היות לנו מדינה, כן? בכל התפוצות, ויש בכל התפוצות שיש בה יהודים ממוצא ספרדי ובעיקר צפון אפריקאי, בצרפת, בארצות הברית התפלו, יש שם קהילה מאוד גדולה של יוצאי מרוקו, במונטריאל, בואנוס איירס, מקסיקו, אמלט. התהליכים למעשה החלו בסוף המאה ה-19 והועצו והועצמו בעקבות השואה, ואני אעשה לכם את הקשר אחר כך. הם למעשה נוכחים כאן ועכשיו במאה ה-21 בכל העולם היהודי המערבי בו קיים ציבור ספרדי צפון אפריקאי. באופן גרפי יש פה שני וקטורים שלא יוצרים כרגע במבחן התוצאה לצערי מקבילית כוחות מאוזנת. הוקטור אחד זה הוקטור של ההשכלה והלאומיות שהופיע בסוף המאה ה-19 ובתחילת המאה ה-20, כן? הציונות, הלאומיות שלנו, ומאידך המאבק הנגדי בוקטור הזה, ההסתגרות וההתבדלות באמצעות היהדות הליטאית כחוד המוביל של המאבק הזה. בוקטור הראשון, חוד החנית של ההשכלה הייתה האליאנס. היא החלה לפעול במרוקו ב-1862 עם בית הספר הראשון בטטואן, ומאוד חזקה בתחילת המאה ה-20 עד השואה. האליאנס כמעט חפקה, כמעט, את כל יהדות המגרב, חוץ מקופים בדלנים שתכף נדבר עליהם. לאחר השואה, מדינת ישראל היא למעשה ממשיכתה במובן הזה של האליאנס, מכיוון שהאליאנס אחרי השואה הצטמקה והפכה לרשת חינוך רגילה, ולא הייתה יותר איזושהי בשורה ענקית של ההשכלה, והשואה השפיעה יותר על ההסתגרות של האליאנס, על הפרטיקולריזם שלה, יותר כניסה פנימה ושמירה על המסורת, עד כדי כך שאם מישהו ילך היום לבית הספר המרכזי של האליאנס בפריס, בחדר האוכל ימצא שלט ענק, פא דה כיפה, פא דה נוריטור. זאת אומרת, לא תהיה לך כיפה, לא תקבל אוכל בתוך האליאנס. האליאנס ממש בגלל צורכי הזמן, שאולי אפרט אותם אחר כך, השיקה ונוגעת במסורת היהודית. המהלך הארגוני הפוליטי שממנו החלה להיווצר תקופה, התגובה המאורגנת של החוגים השמרניים בעולם החרדי היהודי, הייתה הקמת אגודת ישראל ב-1912 בקטוביץ', שהיא הוקמה על מנת ליצור אורגן, כמו הקונגרס הציוני, שילחם בהשכלה מחד, בתנועה הלאומית הציונות מאידך, כן? ובעיקר תגובה להקמת המזרחי ב-1907, מכיוון שהחוגים הדתיים ראו שהציונות וההשכלה חודרת גם לתוכם, ו-70 רבנים עזבו את החוגים השמרנים וחברו לקונגרס הציוני. אגודת ישראל קמה לאחר המזרחי כתגובה למזרחי. בוועידה הראשונה של אגודת ישראל בקטוביץ' ישבו נציגים של כל האגודה מכל קצווי העולם, כן? רק מצפון אפריקה לא היה נציג,
אבל הנושא הצפון אפריקאי היה חדשות לבקרים על השולחן כאחד האייטמים המרכזיים של הוועידה. ושם הם הצביעו ואמרו שצריך להציל את יהודי צפון אפריקה מציפורני האליאנס. פשוט האליאנס הולך ועושה שמות ביהודי צפון אפריקה. 1912 זה גם שנת הפרוטקטורט, כניסת המודרניות הצרפתית למרוקו, המסחר, ההשכלה, הלבוש, האופלה, נשים יותר חופשיות וכדומה. מה שקרה מיד ב-1912, הגיע רב ידוע בשם רב זאב אלפרין, אדם בן 60 פלוס, ואז לא מוצ'ילרוס של היום, שהשאיר 3 בנות בלונדון, והלך והשתקע 10 שנים במרוקו, הקים רשת של ישיבות אם הבנים, לא בדיוק רפליקה ליטאית, אבל חיקוי די גבוה למה שקרה בישיבות בליטה, עם המרקם כמובן המקומי, בתמל המרקם המקומי בצפון אפריקה, אבל מה שיותר חשוב במקביל, הוא הקים אגודת מחזיקי הדת, בדיוק כמו אגודות שהוקמו בפולין ובגליציה ובכל המקומות, שילחמו מלחמה ציבורית ותרבותית באליאנס. עד כדי כך הוא נלחם באליאנס וכל מה שהצגה, ששלטונות צרפת החליטו לגרש אותו. אני תכף אגיד לכם איזו עילה הם עצרו. פרצה מלחמת העולם הראשונה ב-1914, הוא נולד פה בירושלים, הוא היה בחצרו של הרב זוננפלד, כן? ירושלים זו הייתה האימפריה העותמנית, האימפריה העותמנית הייתה במאבק בברית עם גרמניה נגד צרפת, אז הוא הוכרז כפרסונה נון גרטה על ידי שלטונות צרפת, מכיוון שמורי האליאנס, מנהלי בתי הספר של האליאנס, הלשינו עליו שהוא גונב להם ילדים, שהוא מציס את הציבור, הוא מונע מהאליאנס לבצע את הווקיישן שלה להכניס השכלה ליהודי צפון אפריקה. אחרי השואה אנחנו עולים, אגב, רשת הם הבנים הקימה ישיבות בכל הערים הגדולות המוכרות, מספרו, מקנס, מרקש, קזבלנקה, כל מיני מקומות. גם אחרי שהוא גורש למרוקו הספרדית, שהייתה ניטרלית, הוא הקים בטטואן והמשיך לתמוך ברשת הזאת. מי היו הרבנים שלו? הוא השתמש ברבנים מקומיים שנתנו בו אמון, כולל הרב הגדול יוסף משש, שבתורתו ותפיסת עולמו היה שונה, ולימים אחר כך הוא שינה את עמדתו מול הפעילות של הרב זאב אלפרין, אבל בהתחלה הוא נתן בו אמון. ורבנים דומים. אחר כך פרצה המלחמה והשואה, ואז אנחנו עולים למדרגה ענקית באותה השפעה ליטאית על עולם התורה במרוקו. עולם התורה באירופה חרב? אין. חרב, רבנים ניצלו, לא ניכנס לתוך הסיפור כיצד רבנים ניצלו וכדומה, ויהודים מצאו את עצמם שבורחים מפולין, ואלה שעשו רפטריאנטים מרוסיה לפולין, פרעות קיילצה, נדדו מערבה לאזור מחנות הפליטים שנוצרו על אדמת גרמניה, ויהודים התקבצו שם וחיכו למה? רוב היהודים שהתקבצו שם, חלקם חיכה ל... גורמי העלייה ב' על מנת לעלות לארץ, חלקם הקטן, רובם הגדול חיכה לויזות לאמריקה, אבל ויזות התמהמהו לבוא, מכיוון שהאמריקאים סגרו בחוקי ההגירה מאוד נוקשים את גבולותיהם, יהודים נחשבו לאדומים, לקומוניסטים, והייתה בעיה של מכסות הגירה. ובמחנות האלה התחילו חיים, בין היתר חיי תורה, ולאט לאט, ראיתם שהקבוצות הרבניות מתארגנות, וחלקן נדד מערבה לצרפת. מדוע? קהילה היהודית בצרפת ספגה מכה, אבל לא מכה נואשת, יכלה לקלוט פליטים, בפלצל התחילו להתארגן. רבותיי, החלו להקים מוסדות ללימוד תורה בצרפת לאחר השואה. הכל היה, כסף היה מהג'וינט, לא ניכנס. זה הרצאה שלמה על הג'וינט וכל מה שקרה, אני עושה את זה בצורה סכמטית. רבנים רבים נותרו בחיים, סיפור בפני עצמו, יש ספרים, יש מחקרים למה, לא אכנס לזה עכשיו, מה היה חסר ילדים?
בלי ילדים אין עולם תורה. עוד סיור ממרוקו, למעלה מ-4,000 ילדים, לקרם דה לקרם, הטובים ביותר על מנת למלא את עולם התורה באירופה, בתלמידים, והם כולם נשלחו לישיבות ליטאיות בצרפת, אם אתם רוצים לדעת, זה אקס לבן, הישיבה בפיבלנס של בית יוסף, כן? לא בית יוסף, אור יוסף, אור יוסף, כולל חב"ד שעבד חזק מאוד והקים ישיבה בברונואה בצרפת, לתורת אמת בלונדון, לגייטסט, סנדרלנד, ישיבת מיר בארצות הברית שהיום סביבתה בפלטבוש, יש קהילה ענקית של אלפי משפחות ממרוקו, כולם ליטאים, מכף רגל ועד ראש, כי יש שם כבר לא רק נכדים, גם נינים לאותם תלמידים שהוציא הרב קלמנוביץ' בשנות 50. מסביב במרוקו הוקמה סטרוקטורה נהדרת באמצעות הכסף של הג'וינט ורבנים, גם איך קוראים לזה, אשכנזים וגם רבנים מקומיים, ישיבת עץ חיים בטנג'יר, בתי אוצר התורה בכל רחבי מרוקו, שהתאחדה עם אם הבנים של אלפרין, וזו כבר הייתה נוכחות אדירה של אותה ריאקציה ליטאית כנגד האליאנס שהייתה, אם תרצו, המלכה של החינוך הצרפתי. למה אני אומר שההרצאה אומנם תיגע בדמותם של הרבנים בישראל, אבל צריך לראות את הכל כחוק, כלים שלובים, כמקשה אחת, מכיוון שהרבנים המובילים, המנהיגות המובילה פה בישראל, שהיום היא בני ה-70 ומעלה, הם כולם התחנכו ברשת הזאת שם באירופה, אצל הליטאים. לא מזמן נפטר הרב מחלוף פחימה, רבה הראשי של יהודי מרוקו בבני ברק. בתוככי בני ברק יש כמעט 20,000 יהודים ממוצא מרוקאי. איזה יידיש הוא דיבר. אני דיברתי איתו ביידיש. כן, הוא למד בתורת אמת בשניידרס בלונדון, כן? והוא זלזל בכל החכמים הספרדים, אומר, הם לא יודעים ללמוד תורה, הם אף פעם לא ידעו. רק אצל האשכנזים למדנו. ואכן, אני לא מחדש כלום, האווירה שנוצרה בעולם התורה, הזה שעוצב באירופה, בישיבות הליטאיות וכו', היא אווירה ליטאית תוך זלזול מוחלט במורשת חכמי יהודי ספרד. הם בכלל, לא אכנס לכל הפרטים, אבל על מנת לעשות את זה בצורה סכמטית, זה נחשב לבסדר, אבל לסקנד בסט, כשהם יהיו טובים, הם עוד יבינו. כרגע עליהם עוד ללמוד, זה אמר הרב שח, גם כשהרב עובדיה התחיל במלוא גדולתו. עכשיו ככה, הסיפור הזה המשיך בגל השלישי במדינת ישראל, כי העליות הגדולות מצפון אפריקה היו בין שנות ה-60, סוף שנות ה-50, תחילת שנות ה-60 עד שנות ה-70. זה עשור לאחר התהליך ההיסטורי שאני מספר לכם. כשהם הגיעו לפה והלכו לפריפריה, חלק גדול מאוד נוטב על ידי חבר הפעילים, המחנה התורני, לישיבות של החינוך העצמאי. ובתוך החינוך העצמאי, השליטה ללא ספק היא ליטאית, מכל מיני סיבות, החסידים גם לא פתוחים אלא קבוצות אורגניות סגורות וחסידויות מתבדלות אחת מהשנייה, ביניהם לבין עצמם. הליטאים, שולחן הלימוד פתוח, לא השולחן המשפחתי, לא השולחן החברתי, שולחן הלימוד. גם שולחן הלימוד נסגר לאט לאט, ובאופן אתני נוצר עולם לימוד ליטאי רק על ידי ספרדים או צפון אפריקאים, מכיוון שהאשכנזים לא למדו בו. ולעומת זאת, תלמידי חכמים מהמעלה הראשונה שמוצאם הוא ספרדי, עמדו בתור והתבזו עד כדי כך, לא ניכנס לכל הפרטים, להתקבל למוסדות הליטאים, כולל של רבנים מאוד גדולים ולא ציין את שמם. התהליך הזה הוא ידוע, מישהו צריך פה יום אחד ליצוק צעקה גדולה, רק לפני כמה ימים סופר על הסיפור של ה-600 בנות שלא הצליחו להתקבל, הספרדיות למוסדות, כן, של... אבל היה עדיין קיימת.
אני יודע, אני... וגם בכנסת אנשי ש"ס הצביעו... נכון, נכון, נכון. טוב. עכשיו ככה. זה כבר אמרתי לכם, וזה כבר אמרתי לכם. התהליך הזה הוא עצם פה במדינת ישראל, והחל משנות ה-80 לאחר המהפך הפוליטי, מאחורי התהליך הזה, שהיה תהליך היסטורי, אני לא הייתי קורא לו אורגני, אני חושב שזו תאונה היסטורית, כן? באה מדינת ישראל עם כל כוחה הממשלתי, ונתנה את כוחה ועוצמתה להעצמת התהליך הזה בצורה בלתי רגילה. לפני ככה, תנו לי רגע לחזור לכתובים. יש משהו מאוד דומה באנומליה ובתהליכים של תמונת עולמם, עיצובם, דמותם של הרבנים הספרדים / צפון אפריקאים בצרפת ובישראל. יש לי פה קולגות ששירתו איתי שנים רבות בצרפת ועבדו בזה, דוקטור עדני, כן, לי יותר קל לדבר, אני קצת רואה את זה, אורח לרגע כמעט רואה כל פגע, אז אני רואה את מה שקרה. אבל יש משהו מאוד משותף, יש משהו אנומלי בהיווצרות הליטאית של הרבנים הספרדים, ואני אסביר אותו. זה קורה בצרפת, זה קורה פה, והיום זה קורה כבר בכל העולם. תראו, כשהתרבות הצרפתית הגיעה לצפון אפריקה, היהודים התמסרו לה בכל הלב. היהודים אוהבים צרפת. אוהבים צרפתית, אוהבים תרבות צרפת, אוהבים להתלבש כמו צרפתים, לבלות כמוהם, אורחות החיים וכו'. ורוב מניינו ובניינו של הקהל נמצא ברמה הזו, שהוא אימץ לעצמו למעשה את ההשכלה, ואת המודרניזציה, והם משולבים היטב בחיי האומה הצרפתית. רובם, מכיוון שהשורשים מאוד עמוקים, מאוד חזקים, סוחבים איתם הרבה מאוד מטען מסורתי. מטען המסורתי זה נכס. מדוע? זה מטען שאיתו אתה יכול ליצור מערכת דיפרנציאלית בה אתה חי חיים מודרניים לחלוטין, ועדיין שומר על יהדות חמה וטובה עם פינה בלב וכו'. והמטען המסורתי הוא מנעד, מנעד גדול. היו לי חברים שהיו גוררים אותי לאכול פירות ים, 5 דקות אני אסיים, היו גוררים אותי לאכול פירות ים, אבל בבית לא יכניסו שרץ, רק כשר. והם היו יהודים נפלאים, הם מצאו את האזן. ברגע שאתה יוצר מורים רוחניים לקהילה הזאת, שהם מסוגלים רק לדבר לתלמידי ישיבה, רק למובלעות סגורות, רק לאנשים בדמותם, לא שולטים בנכסי התרבות וההשכלה של עולמנו, אתה למעשה פוגע בקהל שאתה אמור לבוא ולשרת אותו. אני מדבר על רבנים. מכיוון שהם זקוקים לא רק לאיש דת בקי בהלכה, הם זקוקים גם למורה, למספר סיפורים, לדמות שיכולים להזדהות איתה, דמות שיכולה לדבר עם הגויים. וכשאתה לא מסוגל, אז פה יש מצב שאתה מאוד מאוד שומר מצוות, מאוד מאוד דתי, אבל קבור בתוך האינקלייב, בתוך המובלעת שלך, ולא יכול להנהיג את הקהל. רבותיי, זה בצרפת, אבל זה גם בישראל. רוב העולים שהגיעו מצפון אפריקה לישראל הפכו לישראלים. נכון, אנחנו מדינה יהודית, ישראלית ויהודית, אבל יש תרבות ישראלית. זאת עברית, זה צה"ל, זה 8200, זה אריק איינשטיין ושלמה ארצי, וגם עומר אדם ושרית חדד, ודג נחש אם תרצו. הדבר הזה הוא נכס, הייתי קורא לו ויסרלי עמוק, אצל היהודים שעלו מצפון אפריקה,
והם זקוקים למורים רוחניים, אנשים שידברו את שפתם בשדה הזה. כשאתה לבוש כמו ליטאי ונראה כמו ליטאי, ולפעמים מחמיר יותר ממנו, הרבה יותר ממנו, כולל החלפת של משפחה, אתה למעשה לא משמש מנהיג לקהילה הזאת, ובאיזשהו מקום אתה מפספס את העיקר. וכאן אני רוצה לציין 3 דקות אחרונות. כי תראו, המפנה שלא קרה, היה מפנה ענק שיכול היה לקרות ולא קרה. במוסד המכובד הזה, ב-27/6/1979, הייתה שעת רצון היסטורית נדירה. לאחר המהפך מנחם בגין במלוא כוחו. הפדרציות הספרדיות מרימות ראש. המהפך של 77 מזוהה באיזשהו אופן בסוג של coming back של הספרדיות. לא מדויק, אבל יש בזה משהו. הספרדים, הם ניצחו. אך הציגו את זה, אפשר לנתח את זה יותר עמוק. אבל כל הפדרציות הספרדיות מרימות ראש. בראשן הפדרציה הספרדית העולמית, ניסים גאון, לאון תמן. דלתו של בגין הייתה פתוחה בפני שני האישים האלה, מתי שהם רצו. הם מתוך המצוקה שהבינו שם ופה, שהרבנים שמתעצבים לא עונים לצורכי הקהל, פחות או יותר מהסיבות שציירתי, כן? הם החליטו ליזום הקמת בית מדרש לרבנים, שנשיא הכבוד הוא הראשון לציון הרב עובדיה יוסף, שהיה הגדול בתורה וכולם הכירו בזה, הוא היה גם ראשון לציון. בראש בית המדרש הרב דוקטור שלמה גאון, אוניברסיטת בר אילן נתנה את תוכנית הלימודים ובמדעי יהדות והעניקה, תעניק תואר ראשון, נחתם הסכם. עליו חתומים, שימו לב לשמות האנשים שחתומים על ההסכם, יש לי אותו בצילומים מי שירצה לראות אותו. הרב עובדיה, הרב שלום משאש, דוד ציטון, אליהו אלישר, ניסים גאון, לאון תמן, נשיא אוניברסיטת בר אילן עמנואל רקמן, יושב חוש חבר הנאמנים פליקס טולמן. הובטח מימון לנושא. כמה ימים לאחר מכן, לאחר התקפת מחץ של פשקווילים, ושל נאצות וכללות של החוגים השמרניים, הרב עובדיה יצא בכותרת ענקית בעיתון המודיע שהוא נסוג בו מהחתימה, לא הבינו אותו, הוא לא הבין אותם, המסמך לא שווה וכלום. העניין הזה מת מיתת נשיקה. הרב משש לא נסוג אבל. מה? הרב משש לא נסוג, זה הרב עובדיה שנסוג. לא, לא, אני דיברתי על הרב עובדיה. כן. וברגע שהרב עובדיה נסוג, הכל נופל. הכל נופל. טוב, אני חושב... הציונות הדתית לא מילה את החלל, כולל וואי. רגע, אני רק מספר את הסיפור. רבותיי, קשה לי נורא, כי אני מנסה לצמצם את זה בזמן ולא רוצה... אני לא חושב שהייתה שעת רצון יותר גדולה מהשעה הזו לפי שמות האישיים, ומצב הרוח, וממשלת ישראל, ואוניברסיטת בר אילן, על מנת, הייתי קורא לזה, לתת התאיה לדמותו של הרב. יש מקום כזה שזה קורה, אסיף בצרפת, סמינר ישראלי פרנסה, שם מכשירים את הרבנים, והרב שם הוא רבן דון לסיטה, אדם שאפשר לצאת איתו, להסתובב איתו בקהל, להיפגש עם קהלים. גם שם הישיביסטים נכנסו וקלקלו את השורות, פוגעים, ישנם מאבקים, ואם תרצו, משפט אחרון, כן? אני הייתי לוקח את האליאנס מצד אחד, ואת הרב סיטרוק, מי שהיה תלמידו, שלוחו, ועושה דברו של הרב שח, כן? הרב הראשי לענייני צרפת. האליאנס אמרה בתחילת המאה, Je veux régénérer les Juifs. אני רוצה להוליד מחדש את היהודים. במקום שינבור מעל טקסטים עתיקים וכו', שפק זמנם ובטל קורבנם, שילמד, ישכיל ויצא לחיים הגדולים. האליאנס מסתבר טעתה. לעומת זאת, הליטאים
בראשם הרב סיטרוק, הופיע בכותרת ענקית בנובל אובסרבטר, ז'ווה רז'ודאיזה לז'וויף. אני רוצה להחזיר את היהודים ליהדות, וזאת באמצעות האסכולה הליטאית. וזה לא ילך. האמת צריכה להיות באיזשהו מקום באמצע עם מנעד מאוד רחב. תודה רבה. אוקיי. תודה רבה על הרצאתו של דוקטור יעקב לופו. אנחנו עוברים עכשיו למקום אחר, לסביבה אחרת, למקרה של...